Schneider Children's Medical Center of Israel, a member of Clalit Health Services, is a national resource and leader in its field. Every day, the hospital is the scene of moving human dramas, exciting medical discoveries, heartwarming expressions of love, and most of all, children who have received the gift of life. Schneider's Children is the only tertiary care children's hospital of its kind in Israel and the Middle East, and treats children from Israel and abroad, irrespective of race, religion, or nationality, from birth until age 18. The concentration of complex and rare cases all under one roof demands high professional skills and experience in pediatric care. The establishment of Schneider Children's raised the standards of pediatric medicine in Israel and introduced new fields of subspecialties. אני אישית לא הפסקתי לבכות עד שהיא נכנסה לניתוח. אני מדבר על זה, עוד דמעות, אבל אני לא האמנתי בזה, האמת. אומרים לי, נו, כבר מאוחר, אז אני שוב נותנת אותה למרדים, נשיקה אחרונה, ואני הולכת כזה עם אחורה, כאילו, בלי להפנות את הגב, ורק מקווה שהיא תהיה בסדר. הרופא גילה איזושהי איבשה שלא מצאה חן בעיניו, עשינו אקו לב, והעורק הריאתי לא יוצא מהמקום שהוא צריך לצאת, אלא הוא יוצא מאבי העורקים. זה דבר שמלחיץ ברמות מטורפות, זה לא יכול להיות שזה קורה לי. מרי פשוט לילה אחת התעוררה והרגישה לא טוב, ואמרה, מאמי, I don't feel good. ותוך שבוע הגענו לשניידר. מיד ראו שהכבד שלה לא מתפקד. אחרי כמה זמן קפאתי לאחד הניתוח. נתנו לה את ההרדמה, ואני יצאתי בחדר, לא בבכי, בהיסטריה. רגעים שאת רוצה לשכוח, את אף פעם לא שוכחת, אבל את רוצה. The opening of Schneider Children's in 1991, thanks to the generosity of Irving and Helen Schneider, set high standards for pediatric care, highly trained doctors, skilled nurses, and state-of-the-art equipment. The medical center was planned and designed to respond to the special needs of the child and his family. זה לא רק בניין שכל מחלקות הילדים נמצאות בו. תפיסה לגמרי אחרת. כל המערכות שתומכות בטיפול בילדים הן מחלקות שמיועדות לטפל בילדים. The Emergency Medicine and Trauma Unit is the largest and busiest pediatric ER in the country. Every year, there is an increasing number of referrals to the ER, which was planned to receive 18,000 children annually, but in fact treats over 50,000 children a year. כל טיפול בילד צריך להיות מוכן בדרגת הקפדה של פעולה של סיירת. המודיעין צריך להאסף בצורה מושלמת, הציוד צריך להיות מוכן בדרגה האופטימלית, המבצע צריך להתבצע בצורה מושלמת. נתנו לנו סביבה פנטסטית שיכולנו רק לחלום עליה. אפשר לתת את הטיפול המתקדם ביותר שישנו בעולם לילדים חולים. About 1,000 children undergo open heart surgery and cardiac catheterization for congenital defects at Schneider Children's every year. Half of them are under a year old. The success rate is comparable to that of the world's leading medical centers and stems from the sense of mission and quality of medical care that is unique to Schneider Children's. The hospital is affiliated with the medical school at Tel Aviv University, conducting wide-ranging research and training programs. אני זוכרת את עצמי באיזה לילה ככה, הולכת בפוזדור שלנו בלילה ומסתכלת ועננים כאלה ורדרדים ומזג אוויר ממש נפלא והכל פתאום נעשה אפור שחור. הכל, כל הצבע פתאום נעשה שחור.
המחלה הורידה לי את השיער. אבל אז השיער צמח לי. הייתי חולה במחלת סרטן. אני ניצחתי את המחלה. יום אחד הכל נלקח, כל הילדות נעלמת. כל כך הרבה דברים נלקחים מהילד שצריך לתת לו, צריך לעזור לו איכשהו לשמר או לשחזר את העולם היפה שיש לילד, שמחת החיים, את העולם שהכל אפשרי בו. יום אחרי שהיא עברה את הניתוח, נכנסת בחורה, עושה מסיבת יום הולדת, בלונים, החדר נהפך להיות ממש חדר משחקים של ילדים. תוך כדי מכניסה גם איזה עמוד אינפוזיה עם ג'ירפה ענקית מדהימה. טל שמה אותה על הג'ירפה ועשתה לה ריצה במסדרון. עוד לפני שהיא יכלה ללכת, היא יכלה לרוץ עם הג'ירפה. זה היה נפלא. עבודת העמודידו נתנה ללורין את האפשרות שוב לחזור לעולם הדמיון, שזה העולם הטבעי שלה. משם הם יכולים באמת להילחם בצורה נכונה, ואני חושבת שזה היה ליווי מאוד חשוב. הייתה לנו בטיפול ילדה עם גידול מאוד מאוד ממאיר, שידענו שסיכויי ההחלמה הם מאוד מאוד קטנים. היא קיבלה טיפול, בהתחלה היא הגיבה לטיפול, ולאחר מספר חודשים המחלה התפרצה, והיה ברור שאנחנו לא נוכל להציל אותה. בימים האחרונים היא כבר הייתה מאושפזת במחלקה, באותו יום שהיא נפטרה, מספר שעות קודם, נכנסתי אליה לחדר, העיניים היו עצומות, והחזקתי לה את היד. והיא פקחה את העיניים, והיא אמרה לי, דוקטור יניב, אני יודעת שלא הצלחת להבריא אותי, אבל אני רוצה בכל זאת לומר לך תודה. About 50% of children with cancer in Israel are treated in Schneider Children's Oncology Department. Integrative therapeutic approaches include techniques and services, such as family therapy, biofeedback, shiatsu, and art therapy. These activities place the child at the center, helping to create familiar surroundings as far as possible. No one at Schneider Children's could have foreseen this scenario. A Palestinian boy died in a hospital in northern Israel. His parents decided to donate his organs. During one long night at Schneider Children's, little Ahmed's heart, kidneys, and liver are transplanted. Two in the morning, four families are waiting for the organs at Schneider Children's. A family from Acre whose baby needs a liver transplant. A Druze family from the north whose daughter is waiting for a new heart. An Orthodox Jewish family from Jerusalem whose daughter is waiting for a kidney. And a Bedouin family whose son is waiting for the other kidney. Working side by side in the operating rooms at Schneider Children's, surgeons, anesthesiologists, nurses, and lab technicians transplant each organ one after the other, like a well-oiled military operation. זאת המוזיקה הכי יפה. אין צליל יותר למזרק. In the midst of greater conflict and personal tragedy, a rare moment of hope and brotherhood is born at Schneider Children's. Staff in the Department of Neonatology treats about 1,000 premature babies and newborns each year from all over the country. The concentration of high acuity cases has led over the years to increasing survival rates, even when the case might seem hopeless. נכנסתי להיריון,
היה רעיון תאומים, אחד מהם לא מתפתח כמו שצריך. פג של 800 גרם, כשזה הילד שלך כמובן, זה שוק. לב קטן, עורקים קטנים, צריך לסדר שם צנרת. להגיד לך את האמת, לא ברור לי עד היום כאילו איך עשית. ישראל שמבוצע ניתוח לב פתוח בתינוק בעל משקל כה זעיר. 780 גרם. לב שגודלו הוא כמו של קופסת גפרורים. ניתוח בוצע בהצלחה בבית החולים שניידר. כששואלים או מזכירים לי אותו, עדיין גורם לי לאיזושהי התרגשות מסוימת. נראה לי שזה משהו שחלמתי, לא שבאמת עשינו את זה. את הלב מאוד מאוד קטן. ירדתי עם המצלמה שלי לצלם את הלב הזה בחדר ניתוח, והיה מאוד קשה, כי הדבר הכי קטן שנכנס בזום של המצלמה שלי היה הלב של הילד, פלוס בית החזה שלו, פלוס הידיים של שני הכירורגים. אני חייבת לומר לכם שכשהיום עושים אקו לב לילד הקטן הזה בחדר חשוך ולא רואים את הצלקת, האולטרסאונד שלו תקין, וזה פשוט מרגש כל פעם מחדש. זה מקום שנותן שקט, ושם באמת הרגשתי הכי טוב. עד היום שאני באה לביקורות ואני רואה אותם, זה עושה לי טוב, זה באמת עושה לי טוב. תודה לכל הרופאים בשניידר שעזרתם לי לנצח את מחלת הסרטן. מי שהוא גדול, שם ישמור עליי שלא אפול. זה שהיא עכשיו כאן ישנה על איזה כזה פוזה, זה אומר הכל כאילו שהיא בסדר. הם פשוט עשו כאן עבודה נהדרת, הם היו גדולים מהחיים. לגרום לילד לחייך זה דבר הכי יפה. ככה בית חולים הזה, זה מה שהוא גורם לאנשים. הוא גם גורם גם לנו לחייך, וזה מה שיפה. To be the only children's hospital of its kind in the country is an awesome responsibility and takes excellence and dedication. But above all, it takes lots and lots of love. Schneider Children's Medical Center of Israel, a member of Clalit Health Services, is a national resource and leader in its field. Every day, the hospital is the scene of moving human dramas, exciting medical discoveries, heartwarming expressions of love, and most of all, children who have received the gift of life. Schneider's Children is the only tertiary care children's hospital of its kind in Israel and the Middle East, and treats children from Israel and abroad, irrespective of race, religion, or nationality, from birth until age 18. The concentration of complex and rare cases all under one roof demands high professional skills and experience in pediatric care. The establishment of Schneider Children's raised the standards of pediatric medicine in Israel and introduced new fields of subspecialties. אני אישית לא הפסקתי לבכות עד שהיא נכנסה לניתוח. אני מדבר על זה, רואיתי דמעות, אבל אני לא האמנתי בזה, האמת. אומרים לי, נו, כבר מאוחר, אז אני שוב נותנת אותה למרדים, נשיקה אחרונה, ואני הולכת כזה עם אחורה, כאילו, בלי להפנות את הגב, ורק מקווה שהיא תהיה בסדר. אני
הרופא גילה איזושהי איבשה שלא מצאה חן בעיניו, עשינו אקו לב, והעורק הריאתי לא יוצא מהמקום שהוא צריך לצאת, אלא הוא יוצא מאבי העורקים. זה דבר שמלחיץ ברמות מטורפות, זה לא יכול להיות שזה קורה לי. מרי פשוט לילה אחת התעוררה והרגישה לא טוב, ואמרה, מאמי, I don't feel good. ותוך שבוע הגענו לשניידר. מיד ראו שהכבד שלה לא מתפקד. אחרי כמה זמן לקפותי לאחד הניתוח. נתנו לה את ההרדמה, ואני יצאתי בחדר, לא בבכי, בהיסטריה. רגעים שאת רוצה לשכוח, את אף פעם לא שוכחת, אבל את רוצה. The opening of Schneider Children's in 1991, thanks to the generosity of Irving and Helen Schneider, set high standards for pediatric care, highly trained doctors, skilled nurses, and state-of-the-art equipment. The medical center was planned and designed to respond to the special needs of the child and his family. זה לא רק בניין שכל מחלקות הילדים נמצאות בו. תפיסה לגמרי אחרת. כל המערכות שתומכות בטיפול בילדים הן מחלקות שמיועדות לטפל בילדים. The Emergency Medicine and Trauma Unit is the largest and busiest pediatric ER in the country. Every year, there is an increasing number of referrals to the ER, which was planned to receive 18,000 children annually, but in fact treats over 50,000 children a year. טיפול בילד צריך להיות מוכן בדרגת הקפדה של פעולה של סיירת. המודיעין צריך להאסף בצורה מושלמת, הציוד צריך להיות מוכן בדרגה האופטימלית, המבצע צריך להתבצע בצורה מושלמת. נתנו לנו סביבה פנטסטית שיכולנו רק לחלום עליה, אפשר לתת את הטיפול המתקדם ביותר שישנו בעולם לילדים חולים. About 1,000 children undergo open heart surgery and cardiac catheterization for congenital defects at Schneider Children's every year. Half of them are under a year old. The success rate is comparable to that of the world's leading medical centers and stems from the sense of mission and quality of medical care that is unique to Schneider Children's. The hospital is affiliated with the medical school at Tel Aviv University, conducting wide-ranging research and training programs. אני זוכרת עצמי באיזה לילה ככה, הולכת בפוסדור שלנו בלילה ומסתכלת ו... עננים כאלה ורדרדים ומזג אוויר ממש נפלא, והכל פתאום נעשה אפור שחור. הכל, כל הצבע פתאום נעשה שחור. מחלה הורידה לי את השיער. אבל אז השיער צמח לי. הייתי חולה במחלה צפתא. אני ניצחתי. יום אחד הכל נלקח, כל הילדות נעלמת. כל כך הרבה דברים נלקחים מהילד שצריך לתת לו, צריך לעזור לו איכשהו לשמר או לשחזר את העולם היפה שיש לילד, שמחת החיים, את העולם שהכל אפשרי בו. יום אחרי שהיא עברה את הניתוח, נכנסת בחורה, עושה מסיבת יום הולדת, בלונים, החדר נהפך להיות ממש חדר משחקים של ילדים. תוך כדי מכניסה גם איזה עמוד אינפוזיה עם ג'ירפה ענקית מדהימה. טל שמה אותה על הג'ירפה ועשתה לה ריצה במסדרון. עוד לפני שהיא יכלה ללכת, היא יכלה לרוץ עם הג'ירפה, זה היה נפלא. עבודת העמודידו נתנה ללורין את האפשרות שוב לחזור לעולם הדמיון, שזה העולם הטבעי שלה. משם הם יכולים באמת להילחם בצורה נכונה, ואני חושבת שזה היה ליווי מאוד חשוב. הייתה לנו בטיפול ילדה עם גידול מאוד מאוד ממאיר, שידענו שסיכויי ההחלמה הם מאוד מאוד קטנים. היא קיבלה טיפול, בהתחלה היא הגיבה לטיפול, ולאחר מספר חודשים המחלה התפרצה, והיה ברור שאנחנו לא נוכל להציל אותה. בימים האחרונים היא כבר הייתה מאושפזת במחלקה, באותו יום שהיא נפטרה, מספר שעות קודם, נכנסתי אליה לחדר, העיניים היו עצומות, והחזקתי לה את היד, והיא פקחה את העיניים,
והיא אמרה לי, דוקטור יניב, אני יודעת שלא הצלחת להבריא אותי, אבל אני רוצה בכל זאת לומר לך תודה. About 50% of children with cancer in Israel are treated in Schneider Children's Oncology Department. Integrative therapeutic approaches include techniques and services, such as family therapy, biofeedback, shiatsu, and art therapy. These activities place the child at the center, helping to create familiar surroundings as far as possible. No one at Schneider Children's could have foreseen this scenario. A Palestinian boy died in a hospital in northern Israel. His parents decided to donate his organs. During one long night at Schneider Children's, little Ahmed's heart, kidneys, and liver are transplanted. Two in the morning, four families are waiting for the organs at Schneider Children's. A family from Acre whose baby needs a liver transplant. A Druze family from the north whose daughter is waiting for a new heart. An Orthodox Jewish family from Jerusalem whose daughter is waiting for a kidney. And a Bedouin family whose son is waiting for the other kidney. Working side by side in the operating rooms at Schneider Children's, surgeons, anesthesiologists, nurses, and lab technicians transplant each organ one after the other, like a well-oiled military operation. זאת המוזיקה הכי יפה. אין צליל יותר מזה. In the midst of greater conflict and personal tragedy, a rare moment of hope and brotherhood is born at Schneider Children's. Staff in the Department of Neonatology treats about 1,000 premature babies and newborns each year from all over the country. The concentration of high acuity cases has led over the years to increasing survival rates, even when the case might seem hopeless. נכנסתי להיריון, היה הריון תאומים, אחד מהם לא מתפתח כמו שצריך. פג של 800 גרם, כשזה הילד שלך כמובן, זה שוק. לב קטן, עורקים קטנים, צריך לסדר שם צנרת, להגיד לך את האמת, לא ברור לי עד היום כאילו איך עשו את זה. ישראל שמבוצע ניתוח לב פתוח בתינוק בעל משקל כה זעיר. 780 גרם. לב שגודלו הוא כמו של קופסת גפרורים. ניתוח בוצע בהצלחה בבית החולים שניידר. כששואלים או מזכירים לי אותו, עדיין גורם לאיזושהי התרגשות מסוימת. נראה לי שזה משהו שחלמתי, לא שבאמת. עשינו את זה. זה לב מאוד מאוד קטן. ירדתי עם המצלמה שלי לצלם את הלב הזה בחדר ניתוח, והיה מאוד קשה, כי הדבר הכי קטן שנכנס בזום של המצלמה שלי היה הלב של הילד, פלוס בית החזה שלו, פלוס הידיים של שני הכירורגים. אני חייבת לומר לכם שכשהיום עושים אקו לב לילד הקטן הזה בחדר חשוך ולא רואים את הצלקת, האולטרסאונד שלו תקין, וזה פשוט מרגש כל פעם מחדש. זה מקום שנותן שקט, ושם באמת הרגשתי הכי טוב. עד היום שאני באה לביקורות ואני רואה אותם, זה עושה לי טוב, זה באמת עושה לי טוב. תודה לכל הרופאים בשניידר. שעזרתם לי לנצח את מחלת הסרטן. מי שהוא גדול, שם ישמור עליי שלא אפול. זה שהיא עכשיו כאן ישנה עליי וכזה פוזה,
זה אומר הכל, כאילו שהיא בסדר. הם פשוט עשו כאן עבודה נהדרת. הם היו גדולים מהחיים. מפחד שוב בתוך עיקר. לגרום לילד לחייך זה הדבר הכי יפה. ככה בית חולים הזה, זה מה שהוא גורם לאנשים. הוא גם גורם גם לנו לחייך, וזה מה שיפה. To be the only children's hospital of its kind in the country is an awesome responsibility and takes excellence and dedication. But above all, it takes lots and lots of love. שלא אפול שם